חברים, מה מצב? אני דני PC והיום אנחנו הולכים לשחק בדארקנס 1 וכן שזה משחק אימה ברובלוקס מי שלא יודע אז כן אז כן, בואו נתחיל וזה ביקש מי לחובב את כן מה זה הדבר הזה? The Beast has won Beast the Devil? לא למה אין להם פרצוף? רגע, יש פרצוף? לא משום מה, אין, אה, לא, יש לא. בסדר, אז אני שוטר כרגיל, כמו שהם שלי דקו בדני PC. אז כן. בואו נשחק. 3, 2, 1, עם שטן כמובן, אז לבעלי חלה, לבעלי לב חלה שאני לא ממליץ לראות. למה אני השטן? דווקא אני שטן. תפתח יומניה טוב אני מחליש קצת המוזיקה אוי הסנאים שלי אי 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 מה? כאילו מה? בייסט זה שטן באנגלית רק מי שיודע הנה שני אמרו אותי זה לא הגן כן ואני כנראה שוב שטן כרגיל אז כן אז וואו כפול אז כן אז בואו נמשיך נו אופי אז זה אני ממליץ על זה מגיל 13 ומעלה ככה שאם אתם לא בני 13 אז יהיו לכם סיוטים נראה לי אם אתם בני 5 אני לא סתם אם אתם בני 13 ויש לכם סיוטים אז אני לב חלש זה נחשב זאת אומרת אז אני לא ממליץ שתראו את זה טוב מה אתם רציניים? מה זה הרעשים הזויים האלה? מה? פתחו את טמבלים טוב, נו, אז אני אמא אל תשאירו אותי פה עכשיו גם אני פחד, נראה לי עשיתי אמא בואו לפה טוב לא חשוב נראה מפחיד נכנס לפה שום דבר נורמלי כאן הכל נורמלי אבל לאנשים האלה מפחיד חכו לי מה? אמא אתם מפחידים אותי לפעמים לא רק השטן מפחיד גם אתם מפחידים עכשיו אוי ויי אני שומע אותו וואה אמא, אמא, אמא מה אתם משאירים אותי מאחורי המניקים? אתם לא אמא, אני שומע אותו לפחד עכשיו רצח לפחד תיכות מה זה? מה זה? מה אתם משאירים אותי בחוץ שלכם, המניקים? מה? אמא אם הוא בא אליי, אתם מניקים מה זה? איפה אתם? חיפשתי אתכם שעה אני לא רואה שום דבר איפה אתם? אמא עכשיו גם לי עושים אתים אז בסדר, מי שיש לב חלש אז אני באמת ממליץ לו אני כנראה יו אמא, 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 אמא. אמא. אבא. יום. אוי, זה מפחיד אותי, יו, אמא.
יואו, זה מפחיד אותי, יואו, הוא חייב, נו, למצוא את הארבע, רק את, לא, רק את את ארבעתנו. ואנחנו, נשאר לו רק מישהו אחד להרוג. הנה, אם הוא לא נהרג בזמן עכשיו, אז זהו, הוא טכנית ניצח. נראה לי. שחקתי בדארקנס 2, אז אין לי מושג. דארקנס 1. דרך אגב זה רובלוקס, מי שעדיין מבין. נראה לי אמרתי את זה בהתחלה, לא בטוח. אני שוטר כי זה השם שלי, דקופה, דני, פיסי, וכן. אמא. אמא. בואו, בואו אחריי. הם באים בו. פתאום אנחנו קולטים אותו פה. בוא, הוא בטח שם. אל תעזבו אותי. אל תהיו מניאקים כמוך. איפה אתם הולכים? אמא, אני מפחד רצח, אני לא יכול עכשיו לעשות. אם אני שומע אותו, אם אני שומע אותו אני מתחיל להיות בלחץ. הוא מפחיד כזה עם המקל. חכו לי. אם אתם רואים אותו אז תגידו לי. טוב, אתם לא יכולים טכנית, אבל מה אתם רציניים? רק עלינו. אוי ווי, אמא. אמא. או שיט. The beast has... הוא בא לך... הוא חכם. לא, הוא באמת חכם עכשיו. אמא. אמא, אני מפחד. נראה לי פה אני אסיים את הסרטון כי גם אני אמא. כן, אני מפחד. אז כן. לייק, סאבסקרייב וקומנס. סליחה שזה סרטון קצר, אז כן, לייק, סאבסקרייב וקומנס. יאללה, ביי, ביי ביי.